מי שרשמה שבוע מאתגר במיוחד, היא שרת המשפטים איילת שקד. שלום לך. שלום, ערב טוב. לפני הכל אנחנו מדווחים שהאיחוד האירופאי מודיע שהוא יטיל הגבלות על בנקים שישקיעו ביהודה ושומרון, וגם שוקל לא להכיר בתעודות אקדמיות של מוסדות ביהודה ושומרון. תגובתך לעניין הזה, בבקשה. אנחנו מטפלים בזה במישורים של משרד החוץ ושל ראש הממשלה. אני חושבת שזה חמור מאוד. מבחינתי אני רואה את זה כצעד אנטישמי ובזוי. בואי נדבר בהקשר הזה גם על הוועדה שהודעת על הקמתה אתמול. ועדה שאמורה לדאוג להסדרת המאחזים. למה בעצם לא להסתפק במסקנות של ועדת אדמונד לוי? כי המסקנות האלה לצערי לא יושמו על ידי הממשלה. ראש הממשלה כרגע לא מוכן לקחת את הדוח וליישם אותו עזיז. ולכן אנחנו רוצים לעבור מקרה לגופו. יש המון מתווים שיכולים מאוד לעזור להסדרת ההתיישבות ביהודה ושומרון, מקרים ספציפיים. וזו המטרה של הוועדה. על מנת להתמודד עם מקרים ספציפיים כרגע שיש בשטח, לתת את הפתרון המשפטי הראוי והנכון ושהמדינה תאמץ אותו. הזכרת את ראש הממשלה בנימין נתניהו, ואנחנו בשבועות האחרונים שומעים הרבה מראשי ההתיישבות שטוענים שכנראה הוא עצמו לא מעוניין להשקיע בעת הנוכחית לפחות בבנייה ובכלל ביישובים ביהודה ושומרון. אז מה את חושבת? הוא באמת לא רוצה לעשות את כל הצעדים האלו? תראה, יש כרגע סוג של הקפאת בנייה ותכנון ביהודה ושומרון, שנוסעים בשטח רואים שבונים, אבל הדבר החמור הוא שלא מתכננים. ולכן לשנים הבאות תהיה מצוקה ובעיה. אנחנו מפעילים את כל הלחץ שאנחנו יכולים על ראש הממשלה ועל שר הביטחון, ובוא נגיד שבמקרים מסוימים אנחנו גם מצליחים, אבל כסך הכל המצב הוא לא מעודד. אנחנו מבחינתנו בבית היהודי עושים את מה שאפשר על מנת כן לקדם בנייה בחלקים מסוימים. נעבור לעניין אחר ברשותך. השבוע הצלחת להעביר את החוק להחמרת הענישה למיידי אבנים. את חושבת שהבעיה היא באמת חומרת העונש? אולי עדיף וכדאי לעשות צעדים שנוגעים דווקא לגבי נוהל הפתיחה באש. אני לא אחראית על נהלי פתיחה באש. אני יכולה רק לחוקק במסגרת תפקידי במשרד המשפטים ולדאוג שבאמת יוגשו כתבי אישום. וזה מה שאנחנו עושים במשרד המשפטים ובפרקליטות, מגישים כתבי אישום. החוק הזה נולד גם בפרקליטות שרצתה עוד כלים על מנת שהיא תוכל להעניש בצורה קשה יותר מיידי אבנים, ושלא יהיה צורך להוכיח כוונה לפגוע. מספיק שמישהו מיידי אבן ואין צורך להוכיח את הכוונה שלו, זה כלי מאוד משמעותי וחשוב בענישה והאכיפה. אוקיי. חוק נוסף שאת יזמת וצפוי לעבור היום בקריאה ראשונה, הוא החוק הנורווגי. מה בכלל החשיבות של החוק הזה בנקודת הזמן הנוכחית שהקואליציה היא באמת צרה? את לא רואה בזה משהו קצת ציני להכניס חברי כנסת שבעצם יש להם אינטרס לעשות הכל כדי לשמר את הקואליציה ולשמור על יציבותה? לא, זה לא עניין ציני. אני חושבת שזה רעיון שבבסיסו זה רעיון נכון. אני אומרת לך שאנחנו השרים עובדים מאוד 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 קשה במשרדים. הרבה פעמים מנסים להתכזז כי אין לנו זמן להגיע להצבעות. חסרים חברי כנסת בוועדות. היום יש מציאות שחבר כנסת מכהן ב5-6 ועדות. אין לו שום יכולת לעשות עבודה כמו שצריך. ומבחינתנו זה חוק שהוא סביר והגיוני. אז למה לא ללכת למהלך כולל שבמסגרתו כל השרים יתפטרו ויפנו את מקומם לחברי כנסת? ואנחנו כציבור נרוויח 120 פרלמנטרים שיתעסקו אך ורק בוועדות. ויקדישו את זמנם. כי כרגע זה לא ריאלי קודם כל, זה חוק שאי אפשר להעביר אותו, הוא לא ריאלי מבחינה פוליטית. מה גם ששרים רוצים לשמור את הזכות שלהם להצביע, כי סך הכל ברגע שיש לך אצבע במליאה זה סוג של כוח ואתה לא רוצה לוותר עליו. השרה איילת שקד, תודה רבה לך. תודה רבה. חפשו אותנו בפייסבוק ובקרו באתר החדש שלנו, ערוץ 20, טלוויזיה חדשה בישראל.